גבוהה ומותגי יוקרה ועלי אמצעים כמובן. משהו כנראה נסדק ב-Fifth Avenue הישראלי, ובעלי הבוטיקים שם רוצים להקים ועדת קבלה שתמנע מכל ירקן או קצב לפתוח לצידם עסקים. שלום להילה אוחיון, בעלת אתר הלייפסטייל לנשים סטייליסימה. שלום ליאור. אז באמת במסגרת עבודתך לאורך השנים ביקרת הרבה בכיכר המדינה. את יכולה להבין מה מפחיד את בעלי העסקים במקום עד כדי כך שהם רוצים להקים ועדת קבלה? אני יכולה להבין, בשנים האחרונות הגבולות של מה זה יוקרה ומה זה חנויות דגל ומה כל אחד יכול לעשות שם קצת התשתשו. הם לא היו מוגדרים מההתחלה, ועכשיו עם הזרימה של עוד ועוד מותגים לארץ, קצת קשה להבין מי שייך לאן, למי מותר לעשות מה. אז אפשר להבין, אני יכולה להבין את זה. למעשה הכיכר שהייתה באמת, היא אולי סמל עד היום, נכון, לאופנה גבוהה ויוקרתית, אבל היא צמחה בזמן שישראל הייתה מנותקת מהעולם, שלא הייתה גישה, שלא היה אינטרנט, שעשירי הארץ היו בעיקר בארץ וטיילו פחות בחול. היום יש מקום עדיין למותגים גבוהים, לחנויות למותגים גבוהים בישראל? בעיניי בהחלט כן, אם המחירים של בתי מלון וחופשות כאן הם מתויגים במחירים הגבוהים בעולם, אין סיבה שלא תימכר כאן יוקרה. וזה חלק משלים מכל החוויה. היום כשתיירים מגיעים לארץ או מגיעים במיוחד לתל אביב, הם שואלים איפה אפשר לקנות כאן מותגי יוקרה. זה חלק מהחופשה שלהם. כלומר זה פונה בין היתר או בעיקר לאנשים זרים, תושבים זרים או מבקרים? לא בהכרח. זאת לא תופעה שאפשר להשוות אותה לאיך שצרכנים ישראלים קונים באופן כללי. זאת חוויה אחרת, זאת צורת מחשבה אחרת. הם לא באמת באים ומסתובבים שם שעות, הם באים נקודתית לחנות X, קונים את מה שהם רוצים ויוצאים החוצה ולא תראה אותם מסתובבים שם או אתה יודע, יושבים על הספסלים. זה אגב מקום שמושפע ממיתון? כלומר, אם יש האטה במשק באופן כללי ואנשים קונים פחות, מרגישים את זה שם בכיכר המדינה, או שבלקוחות הטבעיים זה לא נוגע? אני יודעת שזה בהחלט מושפע ממצב כלכלי ועוד יותר ממצב ביטחוני. כשיש ירידה במצב הביטחוני בארץ, זה מושפע ומשפיע ישירות גם על המצב שם. כן. אנשים פחות ממהרים לצאת עם השקיות הממותגות מחנויות ולהשוויץ במה שהם קונים. זה קצת לא מתאים. כן, זה בעניין של באמת נראות, את אומרת. נכון, עניין של נראות. אז בואי נדבר קצת באמת על מה קורה שם. ספרי לנו על טווח המחירים שאפשר למצוא בכיכר המדינה. איזה מותגים אפשר למצוא שם? אפשר למצוא כמעט הכל מהכל, בגלל שהחנויות שם לרוב הן לא באמת חנויות דגל של מעצבים, כמו שבחול אתה נכנס לחנויות של שנל, של הרמס, של דיור. זה לא ככה. זה לא באמת ככה. יש חלק מאוד מאוד קטן, אבל לרוב זה חנויות שקיימות שם שנים, שמביאות כמה מותגים ביחד ופותחות מין בוטיק כזה שאתה יכול למצוא בו כמה מותגים שאולי במקומות אחרים לעולם לא יעמדו אחד ליד השני. סמלה בעשרות אלפי שקלים? קיימת לגמרי. כן, זה משהו, זה טבעי שם, או נעליים, ומה המחיר הכי גבוה שאפשר למצוא שם של פריט? אני חושבת שהדבר הכי יקר שאני נתקלתי בו היה משהו כמו 40,000 שקל לג'קט. 40,000 שקל? כן, כן. טוב. שנקנה ואפילו לא אחד כזה, נקנו כמה כאלה. כן, אז אלה הצהרות של השירים. הילה אוחיון, תודה רבה לך.